בוא נצא עם שבע צופים של צפון הרצועה. צפון הרצועה, אפשר לראות פה את השמות, אפשר לראות פה את כל התמונות, סדר של הצופים הנחמדים, ובתוך השבט עצמו אפשר לראות פה, בואו, אפשר לראות פה מודולנים, מודולנים יחוד ומנות גם, בואו נראה, או לאשקלון, או למרחב הצפון, ממש בתוך השבט צופים.